כמעט 30 שנה שאני מתעסק בדבר אחד, דיני משפחה והגירה. לעזור לאנשים למצוא את מקומם. לפעמים זה מקום פיזי, כמו מעמד חוקי וזוגיות, ולפעמים זה מקום רגשי, כמו ביטחון, יציבות ודלת פתוחה כשצריך אותה. שלום, שמי עורך דין דוד אנג'ל, ובמהלך השנים טיפלתי באלפי תיקים בהצלחה רבה. היו ביניהם סיפורים מורכבים, מצבים שנראו עבודים, בהחלטות של מערכת שאמרה לא, עד שהראינו לה למה כן. אבל בשנים האחרונות, ובמיוחד בשנה האחרונה, אני רואה יותר ויותר אנשים שנפנו לידיים הלא נכונות. יועצים לא מוסמכים, עורכי דין לא מנוסים, חברות מסחריות שונות, שמבטיחות המון הבטחות ודופקות את התיק. אני רוצה להגיד לכם, די, מגיע לכם בית מקצועי, משרד יציב עם אחריות שיודע להביא תוצאות, לא ניסוי ולא אימור. אז אם יש לכם מקרה מורכב, תיק שנדחה, או פשוט הבנה שצריך לעשות את הדברים נכון בהתחלה, אנחנו כאן. משרד עורכי דין דוד אנג'ל, כמעט 30 שנה של מקצוענות, טיפול בהצלחה רבה, באלפי תיקים, ואמונה אחת פשוטה, שכל אחד ראוי למקום. תשאירו פרטים למטה, תגיעו אלינו לפגישה, ואנחנו נגשים את כל החלומות שלכם.